קרא לכולכם, שיבוא מלך המשיח, מי יישאר בעולם ומי יהיה לקדם את פניו ומי ירצה לצאת כנגדו? הישמע כדבר הזה? התשובה אומר לנו הזו לפני 2000 שנה שבמהרה יבוא כנגדו כל הערב רב. והערב רב זה כל אלה שהובילו את מאחורי הקלעים ובגדו בעם ישראל את מסע הרצח של שמחת תורה, וכל אותם שמתנגדים היום לקדוש ברוך הוא, לעולם הישיבות, לאותם שמנהיגים את עם ישראל בצורה נכונה וטובה, ושעושים כל דבר בגילוי של אנטי דתי נגד עם ישראל, בין שזה בתוך ישראל ובין שזה מחוץ, בין שכל אלה שמחרים ריב ומדון, מחפשים לשון הרע ושנאת חינם והוצאת דיבה. כל אלה, אתה שואל את עצמך, איך משיח, בן אדם אחד, ילוד אישה, בן לאבא ואימא, המבין יבין, איך כל אלה ילחם בהם משיח צדקנו? והתשובה היא מאוד פשוטה, בהבל פיו ימית רשע. הוא ימית את כל אלה רק בלהסתכל עליהם, לא יחיו בכלל, לא יהיו. הרבה מאוד ורבים לא יזכו בכלל לראות את פני משיח. ואלה שישארו או שעכשיו חוזרים בתשובה, מתוך הבנה, מתוך אהבה, או שפשוט התמקקו נגד שבוע משיח, כי בהבל פיו ימית רשע. אין צורך בנשק, אין צורך בכלום. יגיד את מה שיגיד, יסתכל עליהם, ובהבל פיו ימית רשע. ממילא לא יעמוד שם אף אחד כנגדו, כי יש שני משיחים, יש משיח בן יוסף, שאנחנו יודעים פחות או יותר בוודאות מי זה, יש משיח בן דוד, שהוא בעצמו לא יודע מזה, שהרב כדורי, מורי ורבי רב כדורי, כבר ראה אותו לפני שהוא נפטר, ביקר בביתו וגם ביקר אצל רבי דוד אבו חצר, רק שהוא לא יודע בדיוק מי זה, בסל יודיע לו שמשיח בא אליך הביתה, בן דוד, מדוע לא קמת מלוא קומתך? הוא נושא על עצמו, בגופו ובבגדיו, אות מאוד מאוד מסוים, והוא בעצמו לא יודע עד שהקדוש ברוך הוא יגלה לו, ומשיח בן יוסף, משיח בן דוד. לכן כל אותם מדברים כאילו זה נביא וזה משיח, שקר בפיהם, כן, יסחרו דברי פי דוברי שקר, כי אין בהם שום דבר, שום דבר, לא למדו ולא יודעים ולא מבינים שום דבר, כי מי שבאמת מבין ויודע, היה שותק, יפה שתיקה בעת ההיא. כן, יראו עינינו וישמח ליבנו, ושני משיח צדקנו, שכמו שהקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבנו ואמר לו, משה רבנו אמר שלח נביא, אל תשלח, אני האחרון שירצה, יבוא אליהו הנביא, שאנחנו נבין שזה אליהו הנביא, והוא יגיד כך, כך אומרת הגמרא והנביאים. ומי שאומר אחרת וכותב לי, או למזכיר שלי, כל מיני הודעות דרך היוטיוב, חבל על הכתיבה, כי זה יימחק תוך שנייה, כיוון שאין בדברים האלה שום ממש. אז לשבת, ללמוד, לשמוע ולהפנים. בוננו וישמח ליבנו באהבה, באהבת עם ישראל ובענווה.